ועכשיו, הישר מכיכר רבין שבעוד כשעה תואר במיצג של דגל לבנון, שמעון ריקלין. ריקלין בכיכר, פתיח ומתחילים. ערב טוב לכם, אנחנו כאן נמצאים בליבה של תל אביב, במה שהיה קרוי כיכר מלכי ישראל. אהלן מירב אל-חדיף, כשהייתי צעיר הייתי רוקד פה ריקודי עם, קראנו לזה הולכים לכיכר מלכי ישראל, היה פה את הרצח המזעזע, היום היא הפכה לכיכר רבין, אבל... אבל מהיום לא, עד הערב. היום זה כיכר בהירות, את אומרת. עד הערב אנחנו בכיכר בהירות. כיכר בהירות, כי רון חולדאי, ראש עיריית תל אביב, החליט לשים פה את דגל לבנון, לאות הזדהות עם הפיצוץ האדיר שקרה בבהירות. עכשיו אני רוצה להגיד משהו שאולי יזכה לכתבות ולתגובות ולהרמות גבות, ועוד מעט נשמע מהתלמיד של האדמור ברק כמה הוא מזועזע. אני לא מזועזע מהפיצוץ בבהירות, אני נורא מצטער. כאילו, מבחינה אנושית, רגע. מבחינה אנושית, עצוב לי עם חפים מפשע, מה זה עצוב לי? חפים מפשע מתו, אני לא שמח על זה. להגיד לך שאני עצוב עכשיו? אני לא עצוב. תראי, יש לי שני ילדים שנמצאים עכשיו על גלובל הצפון. אחד מהם נמצא במערבים כבר יותר משבוע, אוקיי? מיקרופון לפה. תנסי לעשות את זה כל התכנית. כן. יש כזה קטע, יש קטע שאם המיקרופון על יד הפה, אפילו טיפה למטה, שירו אותך, אז לא ישמעו אותך. יש לי שני ילדים, אחד נמצא במוצב על הגבול, והשני נמצא במערבים על גבול לבנון. אני נמצא פה בלב תל אביב, וראש העיר פה שם את הדגל של המדינה הזאת. אבל מה אתה... נכון, לא כולם... מה הגבול? מחר אם תהיה תאונת אימונים של החיזבאללה, אז גם ישימו פה את הדגל? עד לאן השתגענו? זה הניתוק הרגיל, זה לא באמת חדש לנו. מדינת תל אביב? לא, א', אני מתל אביב, אני רוצה עכשיו לפעם אחת לסיים את הקלישאה הזאת של תל אביבים עם מדינת תל אביב. לא, יש כאן אנשים הכי מתוקים אני מסכים, אבל לא יודע אם ראית בטוויטר שאנשים אומרים לי איך אתה מעז להגיע לתל אביב. סליחה? לא, אז לכולם יש פה מקום. שאלו אותי מקודם אם החתמתי ויזה. לא, פשוט הימנים שותקים, זה גם באקדמיה קורה, זה גם, הימנים הם פשוט שותקים, גם בתל אביב יש המון ימנים שותקים. כי הימנים יותר צנועים, כמוני. ימנים שותקים? אתה רואה את זה ליד ריקלין? הימנים שותקים! כן, אני דוגמא. שתקן. זה מה שאמרתי היום לחבר מאוד טוב מהאוניברסיטה. אמרתי לו, ברוך השם שיש לנו את ריקלין, כי באמת כולנו כאלה בסדר וזה, הוא... טוב מאוד, הסגנון, הכל, אני מאחורי זה. כוכב עולה. זה רק בשביל זה השווה. אוקיי, זה השווה. טוב, אפשר לקפל, תודה רבה. עכשיו באופן מהותי, אבל מה את אומרת על זה ששמים פה דגל? הבנתי את ההגנה על תל אביב. לא, הרצון להיות אוניברסלי ולא בעצם להתכחש לזה שאתה בעצם חלק מלאום גדול. אתה חלק מלאום, ולבנון כרגע היא עם החיזבאללה. זה לא, זאת אומרת, אני יכולה לזדהות עם האנשים, עם הכאבם, אני כן כואב לי על מה שקרה להם. אבל כן, בסופו של דבר, אני לא מאמין לך, אני לא מאמין לך. אני לא מאמין לך ואני לא מאמין לרוב האנשים. לך כאב באמת ששמעת את זה, אמרת, וואי, אני כואב לי עכשיו? או שאמרת, וואלה, באסה. אמרתי מסכנים. כאב לך? מסכנים. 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 כאב לך, מר גוטמן? תשמע, שראו את החיוך. לא קשור לחיוך, תפסיק. אנחנו לא רוצים שאנשים... שאנשים חפים מפשע נפגעים. ברור שזה כואב, זה אנושיות. רואים... מה, אתה רואה גן ילדים שיש בו פיצוץ? זה כואב לך! הבעיה שלי עם חולדאי, זה יותר כאב לי. האמת, זה יותר כאב לי. תגידי, מי שאוכל... זה הזדהות עם האנשים. מי שאוכל כלבים יכול להיות אנושי? כעיקרון, אם זה בתרבות שלהם, אני יכול להיות שכן, אבל... טוב, בוא נשאל אותך שאלה ברצינות. חולדאי צייץ היום שאנושיות קודמת לסכסוך אנושי. אוקיי, לסכסוך בין שתי מדינות. ואני רוצה לשאול אותך, האם התחבא מזה שאנושיות קודמת להכל, שכולנו אנשים, ואם כולנו אנשים, גם האויב הוא אנשים, וגם אנחנו אנשים, אין הבדל בעצם בין חיילי צה"ל לבין האויב שלנו, וזה מתבטא גם בפסיקות של בג"ץ ושל האדמור שלך, שמסכן, דקוד האתי, שמסכן את חיילי צה"ל, שמסכן את חיילי צה"ל כדי לשמור על חיי האויב, כי כולנו אנשים. רגע, איפה הרחקת? ולאיזה מקומות הלכת? ומה הקשר בין הדברים עכשיו? אין תשובה. לא, יש תשובה. מה התשובה? קודם כל, כולנו... כולנו... אין לנו סכסוך עם העם שם. עם מי יש לנו סכסוך? סליחה, אין לנו סכסוך. ואם קרה להם אסון, גם אפילו ראש הממשלה שלך הציע מחווה הומנית ולעזור. כמו שאנחנו סייענו גם לפצועים במלחמת האזרחים הסורית. והעם היהודי תמיד היה
העם שעזר, כי אנחנו זוכים שלנו לא עזרו. איפה הגבול הזה? לנו לא עזרו. מה, עכשיו מה שקורה בלבנון זה שואה? לנו לא עזרו. לא, חלילה, זה לא שואה, אבל אנחנו אומנים, וזה חלק, וזה חלק מהעם היהודי. זה לא חוסר אומניות. עכשיו, כמובן, בין זה שלישראל יש תפקיד אוניברסלי, זה כל אדם לאומי יגיד לך, לישראל יש תפקיד אוניברסלי, לכן הם הראשונים לסייע באסונות, הראשונים יהיו בכל מקום, אבל בין זה לבין זה שראש העיר שלנו תולה דגל של מדינת אויב, זה מרחק, זה... אתה יודע מה נשאר? זה מרחק, אתה משפטה. אני לא בטוח שזה... וזה לא הטרלה. לא, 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 זה לא אסור לפי החוק. עכשיו, תראו, אתם צריכים להבין, צופים יקרים, אתם צריכים להבין שאצל אהרון ברק וחסידיו, אדמור ברק, אבל יש את כל מיני חופש הביטוי, כל מיני דברים, שמעל החוק. הוא מעל החוק. ברור שזה מעל החוק. ומי מחליט? ברור שזה מעל החוק. ומי מחליט? זה העקרונות שלנו. מי מחליט? מי זה מחליט? החולטה. הריבון, השופטים. שהיום החליט שלא תהיה פסקת התגברות. שאין רוב. בגלל שזה נוח לשופטים הם מסכימים. בגלל שזה נוח לשופטים הם מסכימים. אם היו מעבירים חוק נגד המסתננים בתל אביב, שעוד מעט שפיטי איתנו. ואם הכנסת הייתה מעבירה את פסקת ההתגברות, היית מקבל את זה? אם היה רוב, כמובן שהייתי מקבל מענה, הייתי מורד. אבל איפה חופש הביטוי? מה היית אומר על הבא? אבל חופש הביטוי מה נכון? רגע, קודם כל, חברים. אתם מבולבל. שאתם 25 שנה מאז שחקקו את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, ולא ביטלו אותו, כי אין רוב לבטל אותו, הרוב בעדו. עשיתם מכתב. עשיתם מכתב. המשכתם לגנוב סמכויות. זה המכתב, ממשלת הליכוד הביאה אותו. כשאתה אומר שחופש ביטוי הוא מעל החוק, אתה בעצם מסביר לי למה בג"ץ גם הוא מעל החוק, כי הוא מפרש פחות ועושה במה שהוא רוצה? האדם המידתי. מדינה דמוקרטית. מה זה אדם המידתי? סליחה. מדינה דמוקרטית שיש לה ערכים חוקתיים, כל הרעיון של חוקה שיש לך סט מסוים של ערכים שאתה שומר עליהם, כי אתה לא רוצה שהמערכת... נכון, אבל כאן הם נוגעים בחוקי יסוד. על איזה חוקים הם שומרים? אף אחד לא נוגע בחוקי יסוד. מי נוגע בחוקי יסוד? יש דיונים על חוקי יסוד, רוצים להחריב אותם. אף אחד לא רוצה להחריב אותם. חוק הלאום, יש דיון. מתוקף מה? מתוקף איזה סמכות? אגב, חוק ההתגברות, לגבי ההתגברות, זה כבר חוק שקיים. לא צריך לגעת בו ולא שום דבר. רבין לא עשה אותו עם ש"ס? פתאום עכשיו שהם... בוא נעשה. אנחנו נמצאים בכיכר רבין. בחוק יסוד חופש העיסוק, רק בחופש עיסוק, יש פסקת התגברות, אבל זה מאחרים גם את הפרטאץ' הפוליטי. תגיד, למה כשרבין עשה את זה, מר גוטמן, כדי לשמר את הממשלה שלו בגלל דרישה של ש"ס על יבוא בשר, אף אחד לא צעק שרבין הוא אויב הדמוקרטיה, וכשהימין רוצה לעשות פסקת התגברות... אגב, גם אהרון ברק, גם אהרון ברק היה חותם על זה בשנת 86. סליחה, חברות, הנה זה, תראו... אל תדברי ככה על אהרון ברק. רגע, תראו איך הכשל, תראו איך הכשל של ריקלין. כי הרי תמיד אומרים, בג"ץ שמאלני, אהרון בג"ץ שמאלני, מי פיטר את דרעי וסיכן את כל תהליך השלום? מדי פעם מתפלק להם. מדי פעם מתפלק להם. ברק, בג"ץ, נכון? אתה יודע למה? תראה מה קרה בהתנתקות. ברק רוצה כוח, זה לא מן השמאל. זה לא מן השמאל. קודם כל, ברק רוצה להיות מקור הסמכות. היא גם ימין וגם שמאל, שרי משפטים מימין ומשמאל, אהרון ברק רוצה להיות זה שקובע פה הכל. ואין כאן עניין להגן על כבוד האדם. אז בג"ץ זה לא סניף של מרץ, הם פשוט רוצים את הכוח. הם רוצים את הכוח, עם תפיסות של מרץ. תראה מה קרה בהתנתקות. זה חדש, אגב, זה חדש. תראה מה קרה בהתנתקות. אתה אומר שהם שומרים על כבוד האדם וחירותו, תראה מה קרה בהתנתקות עם ילדות מבית. ההתנתקות, בג"ץ עשה את ההתנתקות, או אריאל שרון, ממשלת הליכוד. כל הרפלות שאתם מדברים עליהם, זה תמיד ממשלת ליכוד, אם אתם שמים. אני לא מדברת על ההחלטה הפוליטית, אני מדברת על ההסכמה של ברק לא לתת לאוטובוסים לצאת מתל אביב להתנתקות. ההסכמה של בג"ץ לעצור ילדות 14 למעצר מינהלי. אומרת לך, שאתה מדבר על חופש הביטוי, שהוא אורך נעלה יותר מחוקים, ומרב מסבירה, ואולי הצופים שלנו חלק לא יודעים, שבג"ץ אישר לחסום אוטובוסים שרצו לצאת להפגנות נגד הגירוש מגוש קטיף. איפה היה חופש הביטוי כשבג"ץ אישר את זה? זה מה שהיא שואלת. וגם, הקופו הפגנות... אני רוצה להזכיר לכם שמי שהגדיל את הפיצועים של כל המתיישבים, זה בג"ץ בראשות ברק. אל תברח. אני לא בורח. חופש הביטוי קיים, ויש איזון בין חופש הביטוי לבין ערכים אחרים. חופש הביטוי קובע אותו. בסוף זה תמיד מגיע לבית המשפט. איזו שאלה. אנחנו רוצים... ומעליהם אין בלמים, זאת הבעיה. מתן, אבל מעליהם אין בלמים. סליחה, אם אני ואתה מסוכסכים בחוזה, למי אנחנו הולכים? אתה מכיר את שופט העליון בארצות הברית שקרא לאהרון ברק פיראט? הוא קרא לו שודד. אני מכיר וגם פגשתי אותו. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, כשהוא קרא לאהרון ברק שודד. פיראט משפטי. פיראט משפטי. כן.
לאיזה פיראט הוא התכוון? נגיד לפיראט בים הקריבי, פיראט יותר באזור אינדונזיה? אם היית לאיזה פיראט הוא התכוון? הפיראט היותר אכזרי? הפיראט החדש בארץ, שזה... אם היית קורא את כל המאמר של פוזנר, בסוף הוא אומר שבמציאות השלטונית של מדינת ישראל כנראה שצריך... פיראטים. אז אתה מסכים שאהרן ברק הוא פיראט? אני לא, הוא לא פיראט. זה מה שפוזנר אומר. אני חושב שבמציאות של מדינת ישראל, שיש לנו שיטת בחירות מעוותת שאין באף מדינה בעולם, ואין שום קשר בין בוחר לנבחר, בין הנבחרי ציבור שלנו לכנסת, אתה רוצה לדבר שנייה ברצינות? כן, לא ברצינות. תגיד לי, אתה מוטרד, מתן, הבנו. אמרת את הסיסמאות, תקשיב, מתן. זה לא סיסמאות, זה האמת. אוקיי, ברור, ברור. האם אתה לא מוטרד מכך שחלק מאוד גדול בציבור הישראלי מאבד את האמון שלו במערכת המשפט, אגב, עוד לפני נתניהו. אנחנו רואים את זה בזודורוב, אנחנו רואים את זה במלא פסיקות. אנחנו רואים בפסיקות שמאשרים... האם אתה מוטרד מזה או שאתה אומר, הם ימשיכו לשמוע קונצרטים, יבואו להם רחביה והכל סבבה. יקבלו פנסיות תקציביות. רחביה זה היום נתניהו גר, לא השופטים. אז זה סתם הגדול. אבל... אני, מה שאני רואה, שכל הרעיונות שלכם, כנראה משהו מי שנמצא במיעוט זה אתם. כי בכנסת... אנחנו מנצחים בבחירות. אתם מנצחים? נכון. אבל אני לא רואה ששינוי את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. היום בסדר. אנחנו לא יכולים. 70 נגד 5. 70 נגד 5. בגלל זה, לאבא, אני יוצאת פה בקריאה לכל הימין. אני יוצאת פה בקריאה לכל הימין. לאבא, לבחור רק בחברי כנסת שלא מפחדים מהמערכת הזאת. בסופו של דבר. יש כאלה? מה? יש לנו את אוחנה. יש לנו לוין. בואי נזכיר שראש הממשלה, שאני בכל אופן מאוד אוהב, את תקשיב רגע, כי אתה יכול לעזור לך. ממלכתי מדי. הוא ממלכתי, אבל הוא נמלט מהצבעות. גם על חוק ההמרה הוא הלך, גם על הקמת ועדת בדיקה ניגודי עניינים של החברים של מתן. כי הוא עדיין. שיש שאני יכולים לעשות ככה. נגד חמש. בואו נעשה רגע ספירה רגילה. אבל אני חושב שהוא מתעורר. חמש ביד. 70. עם הילד שקד. שתיים. בואו נתחיל זה, נו באמת. 70 נגד 5, אז... אתה מבין, אתה מבין, אתה מבין. אבל אתה מדבר על ניתוק, אתה מדבר על ניתוק בין הציבור לבין המייצגים שלו. אבל כרגע אמרת את זה. הרוב בעד מערכת המשפט. לא, מה פתאום? מתן גוטמן, אתה יודע שזו ממשלת קואליציה עכשיו יחד עם גנץ, אבל אנחנו לא נמשיך. בנקודה אחת צדקת, להערכתי כשופט אובייקטיבי, בשער טעית. אתה חייב לתקן את הדברים. אבל תודה רבה, אתה איש נחמד. אנחנו רוצים לפרנסה, תכף נחזור. אלינו כאן ללב תל אביב, שעוד מעט תעתה לפחות על בניין העירייה שלה את דגל ביירות. ערב טוב למשה פייגלין. שלום, שלום, ערב טוב. הבאת איתך דרכון, אנחנו לרגע נרגיש פה כמו בלבנון. איך התחושה שלך שעיריית תל אביב שמה דגל של מדינת אויב לישראל כאן בלב תל אביב? פה בהקשר לדיון הקודם, נדמה לי שפייגלין יעשה לנו קצת סדר בהגדרות. נדמה לי. תכף, אבל שאלה, ספטה. אני חושב שזאת מחלת נפש. מחלת נפש? מחלת נפש, כן. של מי? באמת, של כל הציביליזציה המערבית. כמובן, אנחנו פה בארצנו הקדושה, בדגש על חלקים נרחבים מהמדינה שלנו. לשים דגל של מדינה שהשארנו בה כל כך הרבה מילדינו. אני אישית השארתי שם חצי מן המחלקה שלי בלבנון הראשונה. מן ילדים, חיילים שאני אימנתי. מדינה... היית שלי, איפה היית? לא, חיל הנדסה. גם צדלניקים? שזה מתקשר להמשך שלנו, אני קצת מבין בחומרי חבלה, אז מפה יצא הפוסט שפרסמתי. גם צדלניקים או... או, טוב שאת מזכירה לי את הצדלניקים, מרימה לי להנחתה, אני מניח שבכוונה. כן, הרי גם ביקשו להם. הצדלניקים, כלומר בעלי בריתנו, שבאמת הקיזו את דמם, לא יהודים, אותם לבנונים, ערבים, מוסלמים אני מניח, כן, מוסלמים, לא, חלקם נוצרים, לא יהודים. ביקשו לזכר כל חבריהם שנפלו בין השאר עבורנו, מתוך ברית איתנו, להקרין את דגלם כאן ועיריית תל אביב סרבה. אבל את דגלה של מדינה שהריבון שלה הוא חיזבאללה, מדינה שמקיזה את דמך אחת לכמה וכמה שנים, אותם אנחנו רצים, איתם אנחנו רוצים להזדהות. אומרים עליך שאתה לא אומני, אומרים גם עליי, אומרים עלינו. בקשר גם לעזרה. קרה אסון במדינה. תקשיב, ריקלין. בקשר לעזרה ההומניטרית, אתה... תקשיב, ריקלין, אני הומני. כן, סליחה, אנחנו באמצע שידור פשוט, בסדר? ושיהיה לך לחיים. היום זה טו באב, זה התחילת הבציר של הענבים. יצא לך מצוין. סליחה, כן. אתה הומני? אני ועוד איך הומני. יותר מכל חנפן פה בתוך עיריית תל אביב, הרבה יותר הומני, רק אני יודע את ההומניזם שלי לנתב אל אזורי השפיות, כי כשאתה במלחמה,
אתה מרחם על ילדיך ולא על ילדי האויב. מה לעשות? מה לעשות? המאבק שלנו הוא לא מאבק פרטי. באופן פרטי, כואב לי על כל בן אדם ובוודאי על כל אזרח וילד. אבל יש כאן מלחמה לאומית. ובמובן הלאומית הם חפצים להשמיד אותנו. הרי מה מכריז נסראללה, השכם והערב? שהוא ידפוק את את המיכל האמוניה בחיפה. כלומר, בדיוק מה שקרה למדינה שהוא הריבון שלה, הוא רצה שיקרה פה. אז אני אמור להרחם עליו, אבל ככה עכשיו, אני בכלל מאמין שמה שקרה שם, וזה כמובן הערכה, אין לי הוכחות לזה, מלבד ההיגיון הצרוף ומעט הידע המקצועי שיש לי בחבלה באמת, שמה שקרה שם זה לא איזה שהם כמה חביות תמימות של כימיקלים שהתפוצצו, זה לא עושה דבר כזה. אני מאמין שמה שקורה שם, הוכן, הונח שם והוכן שם, על מנת ליפול כדי להתפוצץ פה. כדי להתפוצץ פה, ולכן אכן לא היו ימים טובים לישראל. לא יכול להיות שזה מלחמות פנים. בואו נחוס שלך באמת, אתה כותב פה, שאחד המשפטים הבולטים בו לא היו ימים טובים לישראל כטו באב ויום כיפור נדמה לי. יום כיפור, ודאי. עכשיו אני שואל אותך, האם הבנת שאתה נופל פה על מה שחנן פורת, זיכרונו לברכה, לפורים שמח יהודים, האם הבנת את זה או שהתכתבת עם זה? אז אכן חשבתי על ההקבלה, וזה סלח לי כמעט גאוני מצדך לעשות אותה, כי היא מאוד מדויקת, אני לא מחניף לך, אני פשוט... לא תסבירו לצופים, אומר, לא כולם יודעים. הצופים ודאי לא יודעים על מה מדובר, כן. רובם הגדול. כן, חנן פורת בזמנו, טוב, תסביר אתה. חנן פורת בזמנו, הוא היה שטוי אחרי הרצח של גולדשטיין במערת המכפלה, והוא... הוא היה שטוי בגלל שזה היה פורים. זה היה פורים, צריך להגיד, הוא שטה, והוא אמר פורים שמח, ועשו ניסיון... לא נכון, כי חנן פורת לא היה אדם כזה. כן, הלבישו עליו את הלבישו. הלבישו את זה כאילו, עשו חיבור בין זה לזה. עשו עליו סיבוב, חבל הזמן. עם כל החשק, שאנחנו מכירים גם היום. ההבדל הוא שתראה, אז לשאלתך, אני בכלל לא הזכרתי בפוסט, לא הרוגים ולא פצועים ולא ילדים ולא דבר, הסיבה שכתבתי את הפוסט הייתה אחרת לחלוטין. זה כאדם לאומי. כאדם... אפילו זה לא. וטוב שאתם שואלים אותי, כי אני אומרת, אני לא מתנצל על שום דבר. שום דבר. ואם אני נשאל מה דעתי על מוסר המלחמה, אני אומר אותה. אני רק אומר, עובדות כהווייתן. כתבתי את הפוסט הזה. מה כתבת הפוסט? בוא נגיד לצופים, בסדר? תיתן כמה מילים על הפוסט עצמו ותסביר למה. תראה, אני טוען כבר 20 שנה שהיציאה מלבנון, ומי שהביא אותה עלינו, שזה ארבע אמהות ושלי יחימוביץ' ואהוד ברק, בגדול, אלו הדמויות שהביאו אלינו את האסון האסטרטגי הזה, הכניסה את ילדי תל אביב תחת איום כמו גרעיני, מצד ארגון טרור חיזבאללה. ואני אומר את הדברים, ואנשים לא מבינים, ופתאום אני רואה פטריה כמו גרעינית מעל בירות, והיה לי חשוב להסב את תשומת ליבו של הציבור לכך, שתראו מה עשיתם, ותפסיקו לפחות לחגוג כל 10 שנים את היציאה מלבנון, כי מה שעשיתם... ודאי שלא. היינו צריכים לנקות את רצועת הביטחון, ולהפוך אותה באמת לשטח סטרילי. אבל עזוב כרגע את הסיפור הזה. זאת אומרת, הביקורת שלך היא על זה ולא על היציאה עצמה. זה היה טריגר. על הדרך כבר כתבתי שקרה לנו נס, כי להערכתי הדבר הזה אמור היה להתפוצץ פה. ושימו לב, זה שיטי החצי בירות, זה אמור היה ליפול פה בתל אביב. אז אני שמח, כן, אני שמח. זה שהם החליטו להניח את החומרים הללו ליד הילדים שלהם, זה בעיה שלהם, לא בעיה שלי. עכשיו, באופן פרטי, בלי קשר למלחמה הלאומית, כואב לי על כל ילד ועל כל אדם, זה ברור. אבל את המפתחות הסימפתיה שלי, אני שומר לילדיי שלי, וכשאני במצב מלחמה מול מדינה, ולהזכירכם, הריבון בלבנון, חיזבאללה, חיזבאללה זה לבנון, ולבנון זה החיזבאללה, שמקיזה את דמי ונמצאת במצב מלחמה איתי, אני לא מתחיל לבכות בחיוני ולהזדהות איתו. משה, הנקודה הזאת מובנת. תסביר לי למה אותם אנשים שיודעים לגלות סימפתיה לכל אסון שקורה מהקריבים, ועד ללבנון שהיא אוהבת שלנו, כשקורה אסון לנו פה בתוך ישראל לקבוצות שלא, הם לא חלק מאותה קבוצה מצומצמת שאני אקרא לה השמאל או השמאל הקיצוני או הברנצ'ה, איך שתקראו לה, או הניידים כמו גדי טאוב, כלפי העם שלנו הם לא מביאים את אותה חברה. השאלה אם זה טרנדי גם. המוסר שם הוא אמורפי לחלוטין והוא גמיש והוא בעצם לא קיים. אני לא קונה את המוסר הזה, זה מוסר נייד, כמו מספרי הטלפון הניידים שלנו, נייד, גם המוסר שם הוא נייד. משה, שנייה, אני רוצה לעצור אותך, כי קטי שטרית נמצאת לנו בכנסת לגבי הצבעת פסקת ההתגברות. תשאר איתנו, רמשים אותך. ערב טוב לקטי שטרית, חברת הכנסת. ערב טוב. ערב טוב לכם. אני שומעת. 75 זה תוצאה שבה NBA.
כן, אנחנו שומעים אותך מצוין. 75, פסקת ההתגברות, אותה פסקת התגברות שהימין כל כך הרבה שנים נכשל להעביר, מה קרה שם? תראה, שמעון, אני באופן עקרוני, אני תומכת בפסקת ההתגברות. אלא מה? שההצעה של שקד בעצם היא אפילו לא רק שהיא פוגעת, אלא ההצעה של שקד מעניקה בפעם הראשונה באמצעות חקיקת חוק לבית המשפט כוח לבטל חוקים. אם אני מסתכלת על מה שכתבה שקד בהצעת חוק שלה, חוק תיקון בחוק יסוד השפיטה, היא אומרת... אז למה, חברת כנסת שטרית, הייתם צריכים לתקן את הסעיף הזה של השני שליש שמאפשר תיקון החוקים ולנסות להעביר את זה בצורה אחרת. לא, שמעון, אני מבקשת ממך... כי התחייבתם לגנץ. לא, לא, ממש, ממש העניין הוא לא פוליטי. אני חוזרת ואומרת, מה שכתבה שקד בחוק, בתיקון שלה הזה, ואני מצטטת, רשות שיפוטית לא תקבע כי חוק אינו תקף זולת בית המשפט העליון בהרכב של 11 שופטים לפחות ועל דעת שני שליש או יותר מהשופטים היושבים. אם אני הולכת לסעיף 15 בחוק עצמו, שבכלל מדבר על לתת צווים לשחרור של אנשים שנעצרו, לתת צווים לרשות המדינה ולרשויות המקומיות, בעצם נכון להיום לבגץ אין שום סמכות כזו לתקף כן חוקים, שהיא מעניקה לעצמה, וקיימת פסקת ההתגברות, היא קיימת בחוק חופש העיסוק, ואני תומכת בסעיף הזה, אבל אני רוצה שיעבירו אותו לחוק היסוד של כבוד אדם וחירותו, ששם נוכל לטפל בזה בצורה יותר עניינית. הבנו את הנקודה הזאת, חברת כנסת שטרית. הנקודה מובנת, אני רוצה לשאול אותך כחברת כנסת עם הרבה ניסיון, האם לדעתך אנחנו הולכים לבחירות? לצערי הרב, זאת אופציה שהיא קיימת. אתה יודע, אנחנו התכנסנו לממשלת חירום, להזכירך, כי כבר יש מספר אנשים, לדעתי, ברמה הפוליטית, ששכחו שמדובר בנגיף, בנגיף שהוא מגפה, שמכה בכל העולם, כמו שגם מכה בישראל. לשמחתנו, עקומת המיטה היא נמוכה בהשוואה למדינות אחרות, אבל אנחנו צריכים לטפל בזה, וצריכים לשים את כל הדברים האישיים והאינטרסים האישיים, את האינדיבידואל צריך לשים בצד, ולהסתכל באמת על המצב הכלכלי שפקד אותנו, על המצב הבריאותי, ולטפל בזה. לצערנו הרב, משום מה, מישהו כאן התבלבל בכחול לבן. כנראה שאין לו כוח להגיע כל יום לבית הספר, ולצערנו הרב אנחנו מוצאים את עצמנו לא פעם ולא פעמיים, נמצאים באמת באמת בדילמה. מה עושים? אני אומר לך, לדוגמה, היום בוועדת חינוך, ישבתי שם כחברה בוועדה, ופשוט הייתי צריכה לשמוע, הייתי בטוחה שאני נמצאת באיזשהו כינוס של ארגוני שמאל. טענות קשות כלפי הממשלה, קמתי ועזבתי, ואמרתי ליושב ראש הוועדה, רם שפע, צר לי מאוד שאתה כחבר בקואליציה מתנגח בממשלה שבה אתם יושבים, כמונו. אז אופציה של בחירות היא אופציה שהיא תמיד קיימת. זה לא מעיד על דיבורים טובים, אבל... אנחנו לא רוצים בחירות רביעיות. כן, אבל אוקיי, הבנתי, אבל זה לא רואים פה איזה דיאלוג טוב, למרות שאנחנו בט"ו באב. תודה רבה לך, חברת הכנסת שטרית. תודה רבה, הכל טוב לכם. אני רוצה להמשיך עם פייגלין. תודה רבה. תשמע, הרב יואל בן נון בזמנו אמר שלא התנחלנו. בר ילין, בוא תגיד שלום. אבל אני בשידור, אני יודע, תישאר פה, אני אדבר איתך גם. בוא. אפשר בטעם גם לשאול? כן, אני רוצה להתחיל איתו ואז גם את. הוא אמר לא התנחלנו בלבבות. ואני שואל אותך, לאור מה שקורה פה בזמן האחרון, האם יכול להיות שלא התנחלנו בשפה? כלומר, הם כל הזמן מעצבים את התודעה באמצעות מילים שהן לפחות עבורי מומצאות, ואנחנו שומרי השפה, אנחנו כל הזמן כאילו לא רלוונטיים לשיח בשפה שאנחנו מכירים ומקבלים. יש לנו פה טעות, או שאני לא... אני מפספס. לא, אין לך טעות, אתה מתאר מציאות שהיא נכונה, ויש לזה סיבה, אף אחד פה לא חכם, לא כל החוכמה נפלה בצד אחד של בצד שמאל של הקשת הפוליטית, והם מסוגלים להמציא מילים, ואנחנו רק נגררים, ואין לנו שפה שמתארת את המציאות. הם גם מסדרים את העולם. משום שבשונה מהשמאל, אין לנו אידיאולוגיה שרלוונטית למציאות, ומעולם לא הייתה לנו. וזאת נקודה... כי אנחנו, מה, סוריאליזם אתה אומר? אנחנו מעל המציאות? לשמאל יש אידיאולוגיה? לשמאל יש אידיאולוגיה. שמתמודדת עם המציאות, ואנחנו, מכיוון שאנחנו אנשים אמוניים... המשמעות של האידיאולוגיה של השמאל, כן, השמאל רוצה בעצם את הגשמת הרעיון הציוני של
של רעיון הנורמליות הציוני. ועל מזבח הרעיון הזה הוא מוכן להקריב את הכל, כמעט כולל המדינה עצמה. אבל לפחות ישנה אידיאולוגיה ויש מטרה ויש ייעוד ויש את הדרכים לממש אותה במציאות, קרי אוסלו, נסיגות וכדומה. שזה נגד המדינה היהודית באיזשהו מובן? בוודאי, בוודאי. בסופו של דבר, הבריחה מארץ ישראל היא הבריחה מהזהות היהודית. עכשיו, אני אומר את כל העניין הזה כדי שנבין שאצלנו אין תפיסת עולם מגובשת נגדית שמנגד שמתכתבת עם המציאות. למה זה? למה זה? הלכנו לצבא והלכנו להתיישבות והלכנו לתקשורת והלכנו לקולנוע ואנחנו מדברים את השפה. אבל זה לא בלבול בין להגיד פשוט שמרנות. אתה יודע, גם אדם רגיל, כל אדם היה רוצה לשמור על הקיים. שמרנות היא לא תשובה. לשמור על הקיים ולהגדיל אותו, לתקן אותו. שמרנות זה דבר חשוב. גם אני בוודאי יכול להגדיר את עצמי כשמרן מהרבה מאוד בחינות. רגע, הרבה מאוד בחינות. אבל השאלה כאן, אידיאולוגיה שהיא רלוונטית אלינו כאן, לארץ ישראל, למדינת ישראל ולעם ישראל, אז לשמאל יש. אני לגמרי מתנגד לה, אבל היא לפחות קיימת. מה יש? הדבר היחיד, אבל תנו לי להסביר. הלכנו על אחורה. אתה הסברת על השמאל, שאלנו למה אין. אז אני חוזר. אז אני אומר, אין לך שפה כי אתה לא מחובר למציאות. אין לך, ולי, ולך. אנחנו לא מחוברים למציאות. לא, לא. אנחנו ידענו ללכת לסבסטיה, להקים התנחלויות, ולחכות לביבי, לחכות לאהוד ברק, שיבואו ויהיו חמורו של משיח. לא ידענו לתרגם את האידיאולוגיה הגדולה שלנו למשהו שרלוונטי כאן למי שבתל אביב ולמקולת, ולשפה הכלכלית שלנו, ולשפה הספרותית שלנו, ולשפה, כן, לא ידענו לתרגם. יפה מאוד, רעיון יפה. תן לי את הצעד הראשון, חוץ מלהצביע למשה פייגלין בפעם הבאה. תן לי את הצעד הראשון בדרך לחיבור שלנו למציאות. אז באמת ניסחנו, למה המצע של זהות הפך להיות רב מחר? כי זה בדיוק מה שהוא עשה. הוא חיבר, הוא יצר אידיאולוגיה, לראשונה, אידיאולוגיה רלוונטית לכל תחומי החיים שאינה שמאל. וזה הסוד, אתה רוצה להיות רלוונטי, תהיה רלוונטי. לא תהיה לך שפה כל עוד אינך מחובר למציאות. אולי הבעיה שדווקא ההגמוניה לא נמצאת בידינו בסופו של דבר. אז הפוך, בדיוק, אין הגמוניה, משום שאין לך תחליף לשמאל. את יכולה להפגין נגד בגץ, אין לך תחליף לו. ושמרנות, עם כל הכבוד, ויש כבוד, היא לא תחליף, משום ששמרנות לבדה מתפקדת מצוין בכל מקום בעולם. צריך אידיאולוגיה רלוונטית לך. מה התחליף? מועמד אמונים? מועמד אמוני שמחובר למציאות? התחליף הוא באמת לקחת את התרבות היהודית שלנו, ולחפש בכל מישורי החיים כיצד היא מתכתבת עם המציאות, ולהביא פתרונות רלוונטיים למציאות של הישראלי כאן, בכל מקום במדינת ישראל, מתוך התרבות הזאת, והניסיון היחיד שנעשה בתוך המציאות, בתוך הפוליטיקה, זה באמת היה מפלגת זהות. משה פייגלין, תודה רבה לך. מעניין מאוד הנקודה הזאת. אנחנו יוצאים לפרנסה, אל תלכו לשום מקום. עוד מעט תרגישו פה ממש בלב בהירות. אנחנו נורא אומנים, אנחנו אוהבים את כל העולם, גם אם זה מחבלים לפעמים שמנסים להרוג אותנו. אז מה? אנחנו אומנים, אנחנו בלב תל אביב, אל תלכו לשום מקום, תכף חוזרים. אם חזרתם אלינו, אנחנו כאן בלב תל אביב, אנחנו בהתרגשות עצומה. עוד מעט יעלה הדגל של לבנון, וכולנו נהיה אומנים. אתם לא מבינים איזה אומנים, כי עכשיו אנחנו לא אומנים. אנחנו לא מגלים שום סימפתיה או אמפתיה למדינת אויב. אבל כשהדגל שלהם יעלה, אנחנו נהיה אמפתיים. ערב טוב, שפי פז. ערב טוב. את אומנית? את מגלה סימפתיה לכל האנושות באשר היא? שפי פז צריכה ללכת לפוליטיקה. היא אישיות חבל על הזמן. לפוליטיקה, שפי פז. שקוע. אני מצביע בשבילך. יפה, שמעת? שמעתי. תוקים לך תיגר בפוליטיקה. כן, את אומנית? מאוד, אבל אני לא... לא נראה לי. לא, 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 אני מאוד אומנית. קודם כל, אומנית לעם שלי. אוקיי. אני חושבת, זה התפקיד שלי, זה התפקיד שנפל עליי, אפילו לא בחרתי בו. מה כתבת לך לפני שאלית לשידור? חולדאי פושע, תקשיב, הקטע. מה כתבת? חולדאי פושע? שפי, מי אתמול את יכולה לקבל ייצוג משפטי? אחרי, תקשיב, יאללה אני אומר הזה. למה כתבת חולדאי פושע? כי הוא פושע. למה הוא פושע? כי הוא פושע, הוא נטש את דרום תל אביב, הוא נטש שליש מתושבי עירו,
או מזדהה עם האויב. את לא יכולה להגיד שהוא לא דואג לדרום, כי לדרום ביירות הוא מאוד דואג. לדרום ביירות הוא מאוד. וגם לצפון תל אביב. וגם לצפון תל אביב. הוא בוחר לאיזה דרום לדאוג. אני שמתי לו היום בטוויטר את הלוגו של חזית לשחרור דרום תל אביב, ואמרתי לו, תאיר, בבקשה. תאיר, תאיר, תן לנו גם מחווה. מה, לא מגיע לנו? מגיע. חיים כל הזמן בזבל. טוב, בואי נדבר על ההפגנות שאת מארגנת מול הבית של אסתר חיות. במצאי זה, במוצש, קרוב. תסבירי לי למה אני שומע על הגבלות תנועה. שם כל המיליונים. איפה? בוא דבר, איפה? איפה שאמרת עכשיו, כל הקומבינות. מה, אסתר חיות וכל הזה? שם הקומבינות. אוקיי, אתה רוצה לדעת למה? הוא לא רוצה להתראה. והמילה האחרונה. כן, למה דווקא שם? תן לי רק לדבר. אסתר חיות היא נשיאת בית המשפט העליון. זאת אומרת, היא מייצגת מבחינתי את כל המערכת המשפטית, החל מדיין בית הדין למשמורת, וחלה בבגץ. עכשיו, כל המערכת הזאת, מההתחלה עד הסוף, פועלת בשיטה אחת פשוטה, לבטל את מדינת הלאום של העם היהודי. בכל דרך אפשרית. אז בתי הדין למשמורת נותנים, מאשרים אזרחות ומעמד לאנשים שלא ראויים, לא מאפשרים לגרש אף אחד, וזה ממשיך. פועלים נגד המשפחה? נגד... גם המשפחה הגרעינית? בתי הדין הרגילים, הרגילים, פה בתי המשפט, משחררים פושעים זרים, ככה. זאת אומרת, כל מה שהאריתראי... כבר לא נוגעים בהם, מה שאני רואה. תקשיבי, כל מה שהאריתראי צריך לעשות, בשביל לא לשופט על עבירה שהוא עשה, זה פשוט לא להגיע למשפט. עכשיו, אני מזכירה לכם, אני עשיתי את אותו תרגיל, לפני כחודש, לא הגעתי לדיון, גם שלחתי לשופט את ההסבר, מיד הוציאו נגדי צו מעצר, והגעתי לכלא, והביאו אותי בעל משפט. את צריכה לצבוע את צבא אורסך, מותר להגיד. זה הלילה שלך בכלא? היה קשה. תגידי לי, למה... עכשיו, למה... למה אתם סובלים, אבל הייתי קורא לזה אפליה? למה יש אפליה בין המפגינים ליד הבית של חיות? אני לא יודעת. לבין בית ראש הממשלה. אתה יודע בדיוק, אתה יודע בדיוק. אני לא יודע, אולי אני לא מבין. אוקיי, אז אני אגיד לך. מירב אומרת שאני לא מבין. ההפגנות בבלפור הן הפגנות בשידור חי של התקשורת. יש להם גיבוי, לא גיבוי, אלא התקשורת היא שותפה להפגנות. אני הייתי אומר שהיא מובילה את ההפגנות. גם אני אגיד, גם זה אפשר להגיד. גם את זה אפשר להגיד. אז באופן טבעי... מי זה? אבי זלינגר. לך תראה איך הוא מרצה בלוג על השבת. הם כולם מלכנים. נכון, אני מכירה אותם. תראה, אתה מפחד, אתה לא מוכן להראות ש... אתה לא מפחד ש... אתה פחות שאירו אותך במצלמה. לא, עוד פעם, מה אנחנו? אנחנו המסכנים. גם אנחנו, אנחנו אנשים פשוטים. איפה אתה גר בתל אביב? אני פה, אחריך. יאללה, ביי אחי. הנה, יש עוד ימני תל אביבי. עוד הפרחת הקלישאות. אוקיי, אז תקשיב, מה שעשינו ככה, הגענו במוצאי שבת האחרונה, במטרה ברורה לאתגר את המערכת. אמרנו, בוא נראה, אנחנו באים לעשות הפגנה. להיות קרובים לבית. הגענו קרוב לשעה שבה, כאילו אושר שמותר אחרי 11. שמתי זה? עשינו הפגנה, באמת הפגנה טובה. המשכנו עד אחת, עד אחת. עכשיו, מה שקרה באחת היה מעניין? באחת בבלפור ובצהלה הודיעו על פיזור ההפגנה. אצלנו תוך 5 דקות כל הציוד הגברה הוחרם. אני בתור, כיוון שלקחו לי את הכל, לקחתי את התמונה, הוצאתי תרסיס צבע, כתבתי 3 מילים על הכביש, אני חושבת שכולם ראו את התמונות, הוצאתי משם בדי אלימות על ידי הסמניקים, לנייד את תחנת המשטרה. שפי, אנחנו צריכים לסיים, תן לנו משפט אחרון, את מתכוונת להמשיך? אוקיי, אז אני, המשפט האחרון שלי הוא פונה לציבור, לציבור הימני. חבר'ה, אנחנו הולכים להמשיך את זה, אנחנו נמשיך, נפגין מול השופטים, מול חיות, אולי מול שופטים אחרים. באיזה שעה ביום שבת? יש לכם דף פייסבוק, איך מצטרפים לזה? יש לנו דף פייסבוק, שפי פז, הכי פשוט. שפי פז, חברים, שפי פז. וצהלה, תקשיבו, מוצאי שבת זאת, 10:30, נכון שמכנים אותנו רחוק, צריך ללכת ברגל, אנחנו הולכים בתהלוכה וצועקים. 10:30, תגיעו, אנחנו חייבים לאתגר את המערכת, וגם חייבים מאוד. לא בהשפעה שלהם למעלה, על השפעה שלהם על הציבור. הימין חייב לצאת מהפייסבוק ומהטוויטר. חייב. אחרת... אני אומר את זה למרב כל הזמן. אחרת לא יקרה כלום. שפי, ערב טוב, תודה רבה לך. אנחנו צריכים את הפרת פינקל המצוינת. תודה. תודה. את בינתיים מתרגשת לקראת דלקת הדגל? מאוד, אני מחכה. אני רוצה להיות חלק מהמעמד ההיסטורי. השאלה היא, כחלק מההומניות אנחנו צריכים לעמוד
לעמוד דום. כי בכל אופן מניחים פה את הדגל. אגב, אני צריך להגיד לכם, חברים, אני מתבייש בתל אביב הערב הזה. מתבייש. בוא נעמוד ונרכין ראש. יפעת פינקל. שלום, שלום. שלום, מי את? במונית, מבני ברק. הבאתי איתי קצת קורונה במזוודה כזה. שימי מסכה בחיים. כמו באיור של... איפה את עובדת? מה התפקיד שלך? אני עיתונאית בקהילה, הייתי עורכת וואלה יהדות עד ממש, עד תחילת הקורונה. אוקיי, ואת באת לדבר איתנו על הקריקטורה של עמוס בידרמן. המקסימה, נכון, בארץ. אגב, אני... תשמע, נראה לי שיש מספיק אנשים שמדברים על כמה הקריקטורה מחרידה וזה. אני אומרת, בוא נדבר נתונים. תשמע, יש עשרים... נתונים אנחנו אוהבים. אנחנו מאוד אוהבים נתונים. כן. אגב, אם אנחנו באמת בהסתה נגד חרדים ובשנאה עסקינן, אז בוא נדבר שבאמת הרבה מאוד מהשנאה מגיעה מבורות, אז אני אומרת בוא נדבר נתונים וננפץ אותה ככה. יש 22 אלף סטודנטים שאישרו להם להיכנס לארץ, ישר התחילו ליברמן, העלה פוסט וזה, חרדים מגיעים, מפיצי מחלות, תכף נדבר על המיתוג שלנו כמפיצי מחלות שהוא מאוד משעשע. שזה מקור הביטוי אגב, עכשיו מכסים אותו לנתניהו. רק להזכיר. כן, אנחנו המציאו את זה אצלנו בהקשר שלנו, וישב פרופסור מור יוסף, שלמה מור יוסף, אם אני לא טועה, בתוכנית בכאן, ואמר שהנתון המדויק הוא מרשות האוכלוסין והגירה, אמר ש-4,500 מתוך ה-22,000 האלה הם בחורי ישיבה. עכשיו, בא, אם ראיתם, יש סרטון... מתוך ה-22,000 הכללי שהתירו להם להיכנס לארץ, רק 4,500 בכלל הם בחורי ישיבה. עכשיו, אוטומטית זה הפך לאיזשהו מיתוג של, יאללה, החרדים האלה, בגלל שהם חרדים, חזקים בקואליציה, הם מאפשרים לעצמם להיכנס. מדובר במספרים מאוד מאוד נמוכים ביחס למספר הכללי. עוד נתון אגב מאוד מעניין, שאם אני לא טועה כתב ליברמן, ובכלל התחילו ככה, הרשת התחילה לסעור, זה שהתירו להם גם, ויתרו להם על בידודים ועל תנאים, ונתנו להם תנאים מאוד מאוד מקלים. זה לא היה, יש הקלה אחת בלבד, שבה התירו להם, במקום שיכנס בן אדם אחד לבידוד, שיכנסו שישה יחד, אבל שבועיים הם צריכים להיכנס לבידוד בארץ המוצא. שמת לב איך היא אמרה לבידוד ולא לבידוד. כן, בוא נחרדים יודעים לדבר. לא, אבל אני בחורה ולמדתי ליבה. ככה. הללויה! ככה. לפני השידור היא אומרת לי, תהיה זהיר איתי. בוא נה, את מזל אריה בטח, לא? אני סופר מזל אריה. אבל לא לגלות לכולם שאני מתבגרת. גם לא לגלות לכולם שסיפרת לי, כן. ואת בטוויטר ואת מעלה את כל הנתונים האלה? ואני בטוויטר, האמת, לצערי הרב, בנושא הזה קצת הקדימו אותי, ואנשים העלו את הנתונים, אני באתי לדבר, כי זה מה שאני יודעת. לא, אבל ככה, באמת. אז קודם כל, הם צריכים להיכנס לבידוד שבועיים בארץ המוצא. הם צריכים לעבור בדיקת קורונה שלילית, והם צריכים לקחת איזה ביטוח רפואי מאוד מאוד מקיף, של כאילו הדרגה הכי חמורה ומקיפה שיש בקורונה. הם מגיעים לארץ ונכנסים לבידוד לעוד שבועיים. סך הכל מה הקלה? שנתנו להם להיכנס שישה אנשים ביחד במקום בן אדם אחד לבד, אוקיי? עכשיו, הנתון הזוי הזה... לא נשמע לי כזאת הקלה, אגב. לא נשמע מקל בכלל, אבל... לא, נשמע... לא יודעת, נשמע כמו איזשהו פתח קטן שמנסים לקפוץ עליו. עכשיו, באמת, התחושה שלי... אני אגיד לך, אני אהיה איתכם כנה. אני בתחושה שלי לא כזה... עד עכשיו היית כנה? ככה, 89%, אבל עכשיו זה מתגבר. סתם, תקשיבו. אודי, תשמעו קטע. אנחנו רצף של חודשים. יוני, יולי, אוגוסט. יואו, זה כיף שכולם יודעים שיש לי יום הולדת, שיביאו לי מלא מתנות. זה מה, תביאו למתנה? אוכל, מלא מלא אוכל. אז ככה, מה באתי להגיד? עוד מעט אולי יהיה את הדגל. שנדבר בכנות. עכשיו ככה. נו, מה? הייתי עם השישה, עם השישה של הגיהנום. את רואה? זה הקטע, את מאוד ראותה. לא, זה היום הולדת בלבלה אותי. ברגע שאתם מסיחים את דעתי, זה... זה הקטע, צריכה לדעת לחזור אחרי. צריכה לדעת לחזור. נכנס לך גיגה. כמו בקצב בתופים, הוא יוצא לעשות איזה קטע. אתה אומר, יש לי עוד הרבה מה ללמוד בתקשורת. לא, את מצוינת, אבל תלמדי גם שאני אעשה לך שיחות דעת. לחזור לאותה נקודה. את רוצה לדבר על פרחי בר? לא, אני אגיד לך בדיוק מה רציתי לדבר. אני בעיקרון קצת בטבע שלי לא הכי מתחברת לכל השיח הזה של החרדים, שונאים אותנו, מסיתים נגדנו, והיה לי מלא מלא אנטיגוניזם. כל פעם שעלה איזה כאילו פוסט ברשת או משהו כזה, הייתי אומרת, אוי, שנו, תפסיקו, לא באמת. עכשיו, באמת, לאחרונה רואים את זה גם בנתונים, וגם התחושה באמת הולכת ומתגברת. כאילו כל איזשהו אירוע שקורה, שמוזכרים סביבו חרדים, ישר זה הופך לחרדים. עכשיו, מה מגוחך בקריקטורה הזאת? עזבו שהיא מרושעת ומגעילה בעיניי. היא אנטישמית גם בעינייך? אני קצת נמנעת מלהשתמש בביטוי אנטישמית, אבל אני חושבת שהיא בהחלט שונאת חרדים. כן. בוא נדבר יותר מדויק. כי יש בה שנאת חרדים, ויש בה גם מיתוג של החרדים. אגב, אנשי מיתוג מאוד מאוד מוצלחים ומוכשרים, חייבים לציין, כי המיתוג הזה סופר תפס.
מפיצי מחלות. עכשיו יש 22,000 סטודנטים שמגיעים מחול לארץ, מתוכם 4,500 בחורי ישיבה, ומה הציור, מה המיתוג? או יופי, בואו תבואו, כל החרדים הגיעו מחול להביא את המחלות שלהם במזוודות. טוב, אפרת וינקל, היית מצוינת רוב הזמן, היינו נותן לך לרעיון הזה... נותן לי 9 מתוך 10 כזה. 9, כי היה לך איזה בלבול ולא צריך לחזור, חוץ מזה היית ראותה. יאללה, יש. מצד שני גם הכנסת יפה, היו לך כל מיני זה על הליבה וזה. 9? מדהימה, בעיניים מדהימה. 9 בסולם ריחלי. יאללה, יש, תודה. אפרת וינקל, תודה רבה. אגב, מה את אומרת על הדגל? וואי, אני חייבת להתבטא בנושא הזה? שוב, היא לא הייתה מוכנה. לא, אבל... זה לא עובר. תודה רבה לך, אפרת וינקל. ביי, תודה לכם. אחי, אני באמצע שידור פשוט. בואי, מודקה. כן. כן, אבל אמרת לי קצר, אחי. אמרת לי. אחי, אנחנו באמצע שידור. מודקה קדר. וואו, מרדכי קדר. איזה כיף. ערב מצוין. מרדכי קדר, האם ישראל קשורה למה שקרה בלבנון? מה שקרה בלבנון... זו הייתה תאונה גדולה מאוד של מחסן, נשק ותחמושת ודלק טילים של חיזבאללה. זה קרה בגלל מזג האוויר. דלק טילים. לדעתי כן, כי המזג האוויר החם בתוך מחסן ברזל שיכול להגיע ל-70-80 מעלות ביום כמו אתמול, זה לא סגולה לאריכות ימים. מדובר ב-2014, היו הרבה קיצים חמים, מה קרה עכשיו? לא היה למנגנוני הגנה? לא. יש ידיעה שהיא שקר. שמה? שמה שהתפוצץ זה אותו מחסן מספר 12 של האמוניה. נכון. או הניטרט, זה חומר... זה לא אמוניה? זה כן. אמוניה ניטרטית, משהו כזה. זה כן, אבל לא זה מה שהתפוצץ. זה לא כזה. זה הודעה של חיזבאללה, שזה מה שהתפוצץ. וזה לא נכון. אתה בעצם אומר לנו פה, חיזבאללה מנסה לגנוב את דעת הציבור. להונות. לא, יש פה הונאה. זה לא אמוניה שהתפוצצה, זה דלק הטילים. זה דלק הטילים, מחסן של מתפוצצים שהגיעו באונייה. שזה מפורסם בלבנון או שזה... שהגיעו מאונייה, כנראה לילה קודם, אונייה מאיראן או דרך איראן או משהו ש... מטען שהגיע. כמות דלק של אונייה עוצרת כזה פיצוץ? דלק של טילים? כן. זה כמו אצטון. כן. זה כמו אצטון, זה משהו מאוד נדיף ומאוד... כמה חיזבאללה בהלם עכשיו מהאירוע? נורא והיום. אני מאחל לנסראללה אריכות ימים. אני בכלל לא בטוח שהוא חי עדיין. ייתכן שחיסלו אותו. לכן בוטל הנאום שלו לערב. לא, מה זה חיסלו? למה? רגע, תסביר לנו. לא. הבן אדם נתפס כאחראי ל... לא אומר שואה, אבל הסקנדל הנורא והיום שחיזבאללה יצר ללבנון. כי לא התגוננו שם? תשמע, תבין. הם טוענים את זה בהפגנות ממילא עכשיו במצב הכלכלי הקשה כתוצאה מהייצורים של ארצות הברית. והנה בא הפיצוץ בלב בהירות ואומר, הנה, אמרנו לכם, חיזבאללה מכניסים פה כל מיני דברים ללב האוכלוסייה? כן, כן, זה העניין, שהוא השתמש בנמל, שהוא נמל אזרחי, כמעין דרור בשריה, מה שנקרא, מגן אנושי. יש עליו ביקורת? בלי שידעו? תכבד את השעון המעורר, אני לא יודע למה אתה צריך שעון המעורר. לא, זה ערבית עכשיו, זה תפילת ערבית. אוקיי, תפילת ערבית. בלי שידעו? מה זה? בלי שידעו. ברור. ידעו, מי שידע ידע. מי שידע. תגיד אבל לי... אבל שתקו. תגיד לי, כמה יש ביקורת עליו בתוך בלבנון נורא עכשיו? נורא ואיומה. היום מה שעכשיו משתולל, זה אנשים לוקחים את התצלום של האשן, שמים על זה... את התורבן, אתה... שמים את התורבן שלו, הנה, זה מה שקרה. תראה, מה שקרה שם, אם זה היה חומר אחד, היה מתפוצץ פיצוץ אחד. אבל יש שם לפחות 3 פיצוצים. אחד שעשה ענן אפור. נכון. שנשאר באוויר הרבה זמן. השני, ענן אדום. אדום. והשלישי היה פטריה כזאת, לבנה, שנמוגה מיד. זה 3 חומרים שונים. מה ישראל צריכה לעשות עכשיו כדי לקדם את האינטרסים של החיזבאללה עכשיו מוכה, חבול? לא. חיזבאללה, לדעתי עכשיו, הוא הגיע לפרשת דרכים. איראן מגיע לפרשת דרכים, מכיוון שהפרויקט שלה של לגייס את לבנון כזרוע הלבנונית של התמנון האיראני, לדעתי נגמר. לדעתי זה נגמר. הדבר הזה... נגמר? זה נס. לא, אתה לא יכול להגיד את זה. לפי מה שאתה אומר, זה נס, מה שקרה על היום. חיזבאללה החל מהיום לא יהיה כמו חיזבאללה החל מהיום. אז זה נס שקרה לנו. הוא איבד הרבה מאוד מהאמינות שלו, את המעט שעוד היה לו. כלומר, הוא לא יתקוף אותנו עכשיו בזמן הקרוב? לא יודע, יתקוף אותנו, לא יתקוף אותנו. אני מדבר כרגע על חיזבאללה בתוך לבנון, מעמדו מתרסק. על מה שהוא יכול לעשות, בגלל הדבר הזה, הוא השתלט על המדינה. רגע, אבל למה הם יראו להגיד שזה לא ישראל ולא... זאת אומרת, מה הלחץ שם? תראי, בישראל חוששים שהם יגידו שישראל שלחה מטוס, ופיצצו שם שפיצצו. אבל הבנתי שהם עצמם אומרים שזה לא, שישראל לא קשורה. השאלה שלי, מה האינטרס שלהם? תראי, השאלה מי זה הם. חיזבאללה יש לו גרסה אחת,
ולממשלה יש גרסה אחרת. הממשלה ישרה קו עם הזה של חיזבאללה, כי אוי ואבוי יהיה להם, הם יגידו שזה משהו אחר. לכן ברגע שחיזבאללה, אגב חיזבאללה אמר שזה הניטרט. הוא הראשון שיצא, שעה אחריה. חידשת לנו הרבה מאוד, כי אתה בעצם אומר, זה לא אמוניה ניטרטית, זה הדלק מטילים. אדון ריקלין צריך ללמוד ערבית, ולראות את המקומות בערבית. ולא מה שאומרים לך באנגלית או בעברית. מירב, כל הזמן אמרה לי את זה, אני אמרתי לה, זה לא האמוניה. אבל היא התווכחה איתי. זה לא האמוניה. אני חייב לסיים, אבל תגיד לי, מה דעתך על זה שדווקא פה בישראל, אנחנו תכף מדליקים פה בלב תל אביב, את דגל לבנון? מבחינתנו, זה לא מי יודע מה. אולי צריך, עדיף היה גם את הדגל הכתום של העניין של גוש קטיף, אבל כלפי העולם, בעיקר העולם הערבי, זה משהו. כי עשו את זה אתמול בלילה בפירמידות, עשו את זה בדובאי, על בורש דובאי, עשו את זה וזה, וככה ישראל... פחות זורים בדברים שלך, אנחנו נאלץ להפסיק את הרעיון. קירי, אתה צריך להיות במזרח התיכון, צריך לחשוב במזרח התיכון. אני אחי הרבי, אני. יאללה, תודה רבה לך, אנחנו נצא לפרסומות, אל תלכו לשום מקום. מתפרנסים ותכף חוזרים, אתם תהיו מאוד אומנים כשאתם תראו את הדגל פה נדלק. אנחנו מאוד אומנים בלב תל אביב. פרסומות. באמת אומנים. והאייטם האחרון שלנו בתוכנית, הסוגר, אלירם ביטן, תושב מבוא חורון, נכון? אתה כותב ספר. לפני שנדבר על הספרון הזה, מה אתה עושה בחיים? ומי אתה? קודם כל, אלירם ביטן, גר במבוא חורון, כמו שאמרת, אבא לחמישה בנים, מתוקים, עובד במשרדי ממשלה. תואר שני במין עסקים וייעוץ ארגוני, ובעצם הספר הזה יצא לפני קצת פחות מחודש. אתה משלב גם ניסויים, ידע בניסויים וגם ייעוץ ארגוני. אני חושב שכן, שזה חייב לבוא לידי ביטוי ביחד כשאתה כותב דבר כזה. אנחנו ניסינו לעשות פה בעצם במדריך לקחת דברים שחווינו בעצמנו, ומצאתי לנכון שזה יכול להיות לטובת הציבור. מי הוציא את הספר? קודם כל, אתה הוצאת את זה בעצמך? הוצאתי את זה דרך הוצאת דברי שיר. דברי שיר? כן, דברי שיר. בירושלים. נכון. אוקיי, לא הכרתי. יש להם גם הוצאה לאור, יש להם גם בתחנה מרכזית, יש להם גם חנויות, והם עובדים גם עם שאר הרשתות, סתימת קיצומת ספרים וכו'. כן, דרכם הוצאנו את זה. טוב, בוא נדבר, מה כתוב פה בעצם? מה זה לחשוב מחוץ לחופה? מחמר דמעות, זוג צעיר מתחתן, מה הטיפים שלך? רק לשאול אם זה אחרי שנה של זהירות כאן בונים, או... או זה לאחרי זה. נגע פה בנקודה. תגביא את זה כדי שישמעו אותך. ככה, קודם כל אני אסביר. כל המטרה פה, כמו שאמרתי, זה לנסות, לפני שמגיעים לאיזה משברים, כמו שרמזת, הרבה פעמים אומרים שנבון נכנס לבורות שחכם יודע לצאת מהם. אז המטרה פה זה לנסות לסלול דרך לזוגות, שמתחילת הדרך יהיה להם איזושהי דרך סלולה ומסודרת. כמובן שזה רלוונטי גם למשפחות ולא רק לזוגות צעירים, אבל בעצם המטרה זה לקפוץ רגע בזמן, ללחוש להם מה נכון עבורם, איך להתחיל את הדרך. אני יודעת שעד שאני לא חווה את זה על הבשר שלי. אז לכן אני כתבתי רק אחרי שחוויתי על הבשר. זאת אומרת, הכל פה נוסע בבית, ויש פה אוסף של חוכמות. החוכמה לא נמצאת במקום אחד, אוסף של חוכמות של אנשים טובים ששאלתי בדרך וגם מוזכרים פה, שהם היו חלק מהכתיבה של הדבר הזה. ועשיתי את זה לשאלתך, עשיתי את זה באיזשהו סדר כרונולוגי, משלב האירוסין עד שלב החתונה, ואפילו בסוף השלב הסופי. אתה נותן גם טיפים אחד נגד השני, נגיד לפני האירוסים, תבוא, תשחק אותה אחד שאין לו הרבה כסף, כדי שההורים של הכלה ייתנו הרבה. יש גם תכסיסים כאילו? זה כמו אותו אחד שאמר שהוא... בתחבולה תעשה לך מלחמה. זה כמו אותו אחד שהוא אמר שהוא קבלן, אז האבא שאל את זה, מה אתה בונה? אז הוא אני בונה עליך, אותו חתן. לא, אז זה אני לא נוגע, אני נוגע כבר בדרך ה... תחשוב שזוג שמתחתן, זוג צעיר, הרבה פעמים הוא פוגש, נגיד, חוזה שכירות, זה פעם ראשונה שהוא פוגש אותו. אף פעם לא חתם על חוזה משפטי. אז מה עושה בכזה מצב? הוא הולך לעורך דין. זה בעצם לא מצוות טכניות? אז כן. אז קודם כל זה בעצם, המטרה זה, כמו שאתם רואים, זה אמור להיות מאוד מתומצת. כן. ועיקר ההתעסקות שלי הייתה באיך לתמצת אותו. ואיך לעשות אותו פרקטי. שאנשים קראו אותו בפעם אחת וחוזרים אליו בכל מפגש בחיים שיש להם. אומרים, אני זוכר, זה נכתב על זה. המטרה היא טוב פה, שימון, לעשות את זה בריכה רחבה ולא עמוקה. כי על כל דבר אפשר פה לכתוב ספר בפני עצמו. המטרה הייתה להיות מין פנס בערפל שיש לאנשים, לגעת בנקודות, שלב הסחירות, אחר כך רכישת דירה, בחירת דירה אפילו, ובהמשך כבר הלוואות, ביטוחים, משכנתאות. אין לנו דוגמה, כאילו, אני רוצה לגור בתל אביב, הוא רוצה לגור ביישוב, כאלה? לא, אז קודם כל, זה אולי, זה כבר שאלה פחות כלכלית, זה יותר כמו ששימון רמז קודם, זה כבר יותר ביניכם, זה כבר סיטואציה שלכם. מה שאני מתכוון להגיד פה, איך אנחנו יוצרים מתחילת הדרך, הרגלים. בעצם מרכיב הזמן בחיסכון ומרכיב הזמן בהשקעות הוא מאוד מאוד קריטי. ולכן איך אנחנו יוצרים פה הרגלים מתחילת הדרך.
אני בהתחלה זורק אותם למבט על של כבר זוג שמכניס הכנסה ממוצעת במשק, איך מגיעים לרמה אל תיבעלו של לחסוך שליש מההכנסה המשותפת. כמובן שזוג בהתחלה לא יכול לחסוך שליש, מי שאלה הם כן התחתנו בגיל מבוגר והם כבר שניהם עובדים, אני מדבר אם זה במגזר... גם נדמה לי שאומרים, אתה לא יכול, אל תקנה דירה עם ההחזר שלך, הוא משליש והלאה. אתה צודק, זה אני חושב מלוטה במשכנתאות בארצות הברית, זה בנוי בצורה הזאת. תודה רבה. אין באמת לה... שלום. הוא מתבלבל קצת. אז זה זרקת נכון, זה דבר פעמים, זה נכון איזשהו מרכיב. אם אתה זוכר פעם בעבר היה שהיא פרסומת לחסוך שליש בלי להרגיש שהיה חסכמים כזה על הברז. נכון. ובעצם מה זה יצר? שלפני שהמים ירדו למטה מהברז ויצאו, אתה כבר חסרת שליש בצד. וזה מאפשר, זה מין הרחול שאנחנו שמים בצד, ואנחנו את הבורות שבדרך יודעים לחסות איתו. ושם אני מדבר על האפיקים שנכון להפריש את, את השליש הזה. הבסיס לרמת... הכלכלי שבונה, שיכול לאפשר רווח ונשימה. חד משמעית. כן, איך לנצל הזדמנויות באמצע הדרך שיהיו במעלה. יש לך איזה טיפ ברור, מוגדר, שאתה יכול לתת לנו ככה, כדי שמרב תתכנן? כשאני אתחתן, אז... בעזרת השם. אז קודם כל, יצירת ההרגלים. קודם כל, לזכור שבחירת בן זוג, זה לא שאתה עושה איתו עכשיו פותח איתו עסק, אבל מצד שני, הזוגיות והבית הוא עסק לכל דבר. תראה, אני חייב להגיד לך שבניגוד לרומנטיקה שהוליווד מרגינה אותנו... וטו באב גם היום. וטו באב היום, שאתמול דיברנו על דבר תורה, אפשר אולי לדבר גם בהמשך. נשמח. למרות שאנחנו בסיום התוכנית תכף. תשמע, הבנקים קוראים לכל הזוגות הנשואים משקי הבית. לא הזוג האוהב והאהוב, ולא כל הרומנטיקה. משק בית, כלומר, חברים, פלוס, מינוס, יתרה. זה מגדיר את היחסים, אתה יודע, גם אם ידועים בציבור, זה מגדיר את המשק בית. זה מגדיר את הסיפור. זה הגדרת היחסים. חד משמעית, חד משמעית. ולכן, אבל כשאנשים בוחרים בן בת זוג, הוא לא בוחר אותו לפי זה, זה שהבנק מסתכל עליו ככה, זה נכון. אבל אתה גם צריך להתייחס לזה כזוג, להגיד, טוב, אנחנו אמנם, יכול להיות שאתה או את יותר דומיננטים בתחום הכלכלי, אבל אנחנו צריכים ביחד לראות איך אנחנו יוצרים הרגלים משותפים. וזה טיפ מאוד מאוד חשוב. איך אנחנו בונים הרגלים מתחילת הדרך. כי הרבה פעמים אנשים עוברים כמה שנים, ובעצם עברו השנים, ויכולת לצבור עכשיו איזשהו הון ראשוני. ובגלל שאתה אמרת, טוב, רק כשנגיע להכנסה גבוהה, אנחנו ניצור את זה, ולא עשית את זה, פספסת את הזמן. וספר עם חלומות גדולים גם? חלומות גדולים. כי היום כולם חולמים חלומות גדולים. אבל גם אם, אני אומר, אתה יכול לחלום בגדול, אבל לצעות גם בקטן. לא להגיד, אם אין לי צעד גדול, אני לא עושה אותו. גם צעד קטן, גם צעד בין אלף מילין מתחיל בצעד אחד, גם מסע. כן, גם מסע בין אלף. כמובן, אלירן ביטן, תודה רבה לך, בוא נראה את הספר, בבקשה. תודה רבה רבה. שיהיה בהצלחה. אמן, תודה רבה לכם. עד כאן התוכנית שלנו כאן מכיכר מלכי ישראל, או בשמה כיכר רבין. תודה רבה למרב אלחטיב שהייתה איתי. תודה רבה לריקלון הכוכב, מדהים. היי מריקלון, קוראים לי שמעון מאיר ריקלין. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. אני אהיה איתכם גם מחר, אין לי מושג מאיפה. תהיו טובים, להתראות.